הנה תמונה שלו רואים בכל יום. פרופסור רפי אלדור, מומחה בעל שם עולמי לכלכלה ומימון, מוריד את חליפת העסקים ומגיע לסטודיו לעוד שיעור עם הרקדנית אנה אהרונוב. במקום העניבה והז'קט נעלי ריקוד, ובמקום גרפים מתרגלים את ריבוע הוואלס. אבל כל הסיפור הזה התחיל דווקא בבשורות רעות. כשהרופא ראה אותי, אמר לי את הדבר הבא: יש לי בשורות טובות בשבילך, ויש לי בשורות לא טובות בשבילך. החדשות הטובות הן שיש לך עוד 5 שנים לחיות טוב. החדשות הרעות בשבילך זה שיש לך פרקינסון, ואחר כך תהיה סיעודי. פרקינסון זו מחלה שלוקחת מהאדם לאט לאט, באופן בטוח, את היכולות המוטוריות והיכולות הקוגניטיביות שלו. אני בחרתי להתמודד עם הפרקינסון. מצאתי את הריקוד, בחרתי לרקוד כדי להיות בריא, בחרתי לרקוד כדי לחיות טוב. בשנת 2008 אמרו לי אנשים שאני הולך עם יד אחת צמודה לגוף ולא מתנדד בהליכה, וכל הצד שמאל שלי נמוך ומשותק. הלכתי להיבדק אצל כל מיני רופאים, בסוף אחרי מספר חודשים גילו שזה מחלה נוירולוגית פרקינסון. המחלה מתקדמת כל הזמן, בהתחלה זה השפיע רק על יד שמאל, אחרי זה על כל צד שמאל, אחרי זה על הליכה יותר איטית, אותו זמן, על ניבוד כמה חושים, אני לא רוצה יותר לפרט. ההתמודדות עם מחלת הפרקינסון כוללת ביקורים קבועים אצל הרופאים, תרופות, אך גם הרבה מאוד פעילות גופנית שתורמת ליציבה, לחיזוק השרירים הנחלשים, ליכולת לעשות פעולות שונות בו זמנית ולשמחת החיים. הלכתי פעם בשבוע לחוג ריקודים סלונים, לא הספיק. פניתי לבחורה בשם רוני פלד, שהיא הייתה מדריכת ריקודים סלונים צעירה. נתנה לי את הדרכה הראשונה, ואחריה עברתי כבר לצורה של ריקודים כל יום, מה שאני עושה היום. וזה נותן לי גם טעם לחיים, אתגר, תנועה, מצב רוח טוב. אבל איך כל זה נראה מהצד למקצוענים? עד כמה מחלת הפרקינסון משפיעה על רפי כשהוא על הרחבה? כשרפי רוקד, אין מצב שאף אחד מזה שיש לו פרקינסון. חיים פרשטיין, שמככב גם הוא לצד אנה אהרונוב בתוכנית רוקדים עם כוכבים, היה מהראשונים שליוו את רפי בסטודיו לריקוד. ובזכות תחרויות הפרו-אם שחיים מארגן, בהן כל זוג מורכב מרקדן מקצועי וחובב ריקוד, זכה רפי לעלות על הרחבה גם מול קהל. בשלב הזה הוא תחת קטגוריית החובבנים, אבל אם שואלים את חיים, ההגדרות די מעורפלות. את המדרגה מהחובבן המקצוען תשמע בראש, רפי כבר יכול להעביר קורסים. אתה יודע, שמיים הם הגבול עם רפי. ובכלכלה רפי הוא בוודאי מקצוען, שמוביל כיתות שלמות באוניברסיטה לפי הקצב שלו. אבל לאנה אהרונוב הוא מגלה את הסוד הגדול. פתאום רפי שולח לי איזו תוכנית טלוויזיה והוא עשה רעיון ומדבר על דברים מטורפים ואז הוא בא אליי ואומר לי, אבל כל זה לא מעניין אותי, מעניין אותי צ'אצ'ה 1, 2, 3. וכזה אנחנו מסתדרים. זה מטורף שאתה כאילו לפני כמה שנים בקושי הלכת. זה לא מסתדר לי, אני רוקדת ואני דורשת ממנו, תרים את הראש, תעשה, ידיים. בשבילי הוא בן אדם בריא, אני רוקדת אותו ואני שוכחת את זה לגמרי. אז מה יש בריקוד שמסייע כל כך בהתמודדות עם הפרקינסון? כל הפרמטרים של הריקוד הם בדיוק ההפך, הצד השני של הפרקינסון. כל ריקוד תורם משהו. ברומבה אתה צריך להגיע לגמישות ולהדגיש חלקים מסוימים בגוף. בפרקינסון אותם חלקים הם קשים, קשיחים ובלתי ניתנים להזזה. ההבדל בין הוואלס לרומבה הקודם זה שבוואלס אתה צריך להיות זקוף כל הזמן, כל החלק העליון של הגוף. צעדים צריכים להיות ארוכים וגדולים, וזה הפוך להיות איש פרקינסון. איש פרקינסון לא עומד זקוף ומתוח כל הזמן, אין לו צעדים גדולים, צעדים מאוד קטנים, ואין שליטה מלאה בגוף של עלייה וירידה. בניגוד לוואלס, הטנגו הוא ריקוד של עצירות, הוא חתוך. אתה מגיע לשליטה מלאה על ידי זה שאתה עוצר פתאום. ואיש של פרקינסון אין לו שליטה מלאה של לעצור, להמשיך, בצורה חדה. עכשיו, אותו דבר יש את ההבדל בריקודים הלטיניים בין הרומבה לצ'אצ'ה שנראה פה. הרומבה הוא ריקוד איטי וריקוד אהבה, והצ'אצ'ה הוא ריקוד מהיר וחתוך. כל הריקודים, כל אחד בדרכו, מסייעים בהתמודדות עם מחלת הפרקינסון. בשנות ה-2000 הבינו בעולם כי הריקוד יכול לסייע מאוד בהתמודדות עם המחלה, וקבוצות ריקוד רבות המורכבות מחולים התלכדו יחדיו, למשל הברוקלין פרקינסונס גרופ ו-Dance for Parkinson's Disease. There's so much potential there to enrich people's lives, to increase their well-being, and there's a lot of potential there, and it is being explored by many people, but it needs to be done more.
וכאן בארץ רפי מנסה להקים בימים אלה קבוצה דומה, כזו שתאפשר לחולי הפרקינסון להתמודד טוב יותר עם המחלה ולרקוד לעבר הבריאות. אנחנו מנסים עכשיו להקים קבוצות בארץ, אנשי פרקינסון ירקדו, וככה זה יקל עליהם את ההתמודדות עם המחלה. הם יראו יותר כמו אנשים רגילים, יוכלו לעשות תנועות יותר טוב, ימצאו אותם בחברה יותר טובה עם מצב רוח יותר טוב. אחת הבעיות בפרקינסון זה המצב רוח שיורד לך ואתה נסע מדוכא. שאם אתה רוקד אתה שמח. האנשים האלה צריכים לדעת שהם צריכים לעשות את הריקוד, את ההתעמלות הזאת, כל יום. עולם הרפואה כבר מכיר את סגולותיו של הריקוד בכל הקשור לפרקינסון. יחד עם זאת, רופאיו של רפי טוענים כי השיפור במצבו הוא בהחלט יוצא דופן. הם מופתעים מאוד, כי לפני שנתיים הייתי כבר במצב של חצי הליכה. שיכולתי ללכת מאוד לאט וכבר צד שמאל משותק. היום התנועה שלי, אתה יכול לראות בריקוד, היא די חופשית. ואיך משתלבת הכלכלה בתוך סיפור הריקוד? רפי רואה קשר ברור מאוד בין שני התחומים. אתה צריך דמיון בכלכלה בשביל לעשות מודלים, אתה צריך דמיון בריקוד בשביל לעשות קוריאוגרפיות. יש לי את שניהם. אני גם בונה קוריאוגרפיות וגם בונה מודלים. ובכל זאת, ברמה האישית ביותר, כיצד מתמודד רפי עם העובדה שהפרקינסון לוקחת ממנו יכולות שמרביתנו רואים בהן מובן מאליו? האם במציאות חלופית הוא יכול היה להיות רקדן טוב יותר? אני יודע שאילולא היה לי פרקינסון הייתי רוקד יותר טוב, הרבה יותר טוב. אבל אני לא חושב מה היה אילולא. אני חושב כל הזמן שאלוהים מאתגר אותי. השאיפה שלי זה להמשיך לרקוד עוד 10 שנים, ובתקופה הזאת ימצאו תרופה למחלת הפרקינסון. אני הפרופסור הכי טוב בין הרקדנים, הרקדן הכי טוב בין הפרופסורים. זה נכון.